הרב שמואלי היקר והאהוב בפרשת השבוע לכבוד שבת קודש, חבוד עם ישראל, ימי בין המצרים קומו עודפי הישיבו בין המצרים אחר כשמר בו הבאנו יש להם כוח נגדנו אבל גם יהודי יש לו כוח נרדוף אחרי השם יבח דווקא בין המצרים חבר נמדד מתי בעת צרה השם יתברך בודק אותנו דווקא שכביכול הוא בצרה ואנחנו צריכים להיות נאמנים אפילו שהרע גובר והרשע השעה משחקת לו אנחנו צריכים לבקש קרבת השם ואפשר להראות רבו רי יתברך אנחנו איתך אנחנו ידידים שלך אוהבים אותך ודווקא בעת צרה בוא נעשה את זה בוא נרדוף אחרי השם בעת צרה עם כל הקשיים בין המצרים מכל הכיוונים בוא נתבנבן ימין, שמאל, הפגנות, אנחנו לא רוצים הפגנות, רוצים את הבורא יתברך, על מה הם מפגינים? שיוכלו לחיות יותר חיי הפקר, בני תורה, בני מצוות, אך זה נאבקים, בשזה קמה מדינת ישראל, הם מפרקים אותם, מארצייך ומחייבייך ממך יצאו, מה זה, איזה מין דבר זה, מה עושים הפגנות? שישר יד חיי הפקר, מי רוצה את זה? רוצים חיי תורה, קדושה, מצוות. נקודה אחת, פרשת שבוע, פרשת מסעי, עם ישראל עברו מסעות במדבר עד שהגיעו מארץ ישראל כמה וכמה מסעות, 42 מסעות ומכם, כל יהודי יש לו מסעות פרטיות שלו כל יהודי יש לו מסעות שצריך לעבור עד שהוא מתקרב במבור ידבר כמו שאדם מטפס המזהר אז זה מור, אחד גר בעיר הזאת, עובר דירה, מתחתן עם האישה הזאת, ילדים כאלה, עובד פה מסעות ומקום המסעות אנחנו צריכים בכל מקום שיהודי נמצא, בכל מצב, מקום נמריך את השם כבר, נדעת, השם הוא המלך איפה שאני מגיע, איפה שאני גר, עם מי שאני מתחתן, איזה ילדים שיש, מכל מה שאני עושה יהודי צריך להמריך את הבורא אתה המלך בכל מקום אתה נמצא אותם בחופש, אין חופש מלך העולם הוא מלך בכל מקום כל מקום שיהודי נמצא בבית הכנסת בבית, בחנות מקומת, נדעת, יש בורא שמצווה אותנו והמצוות של התורה הם בכל מקום, בכל רגע, בכל זמן כל מסע שיהודי עושה וכל יהודי יש לו את המסע הפרטי של הנשמה שלו עד שהוא מתקרב ומבורא כל 120 שנה בואו נעשה את המסע שלנו, לא נפספס, לא נטעה בדרך בואו נטעה אחרי שטויות ואבנים ותאבות ויצר הרע נדע, המסע שלנו זה להתקרב ומבורא מעשות את הרצון שלו, להתגבר על כל הקשיים אשרי הגבר המצרו גובר, עמוד כגבר והתגבר מתוודות המחטאים, בואו נהיה גיבורים הכובש את יצרו וננצח במסע נתקרב עם הבורא, נעשה את הרצון שלו וננצח ונגיע בדעת השם בקרוב משיח צדקנו מגיע זג וברוך זג וברוך הרב שמואלי היקר יישר כוח גדול בשורות טובות, שבת שלום ומבורך